כתב השטח שלנו ברנו טגניה נמצא על קו השידור, כן. פינחס, תכניס אותו, פינחס בודאגוב, על הקווים, הלו? הלו שרון? כן, שומעים אותך נהדר, ברנו. חצריים טובים שרון. אלן ברנו. כן, אני נמצא כרגע, ככל כן. הנראה, כן. בעיר קצרין שברמת הגולן. בטוח. רמה שהיא כן. ככל הנראה משויכת לגולן. אז זה מה שאני אומר, זה לא ככל הנראה, זה ממש שם. תאמר בוודאו. מה אתה עושה שם ברנו רק? כן שרון, אני הגעתי לכאן יחד עם רומן זדורוב, עורך הדין, שיצא אפס, ולא הודיע לי שאין טרמפ חזור. אה, הוא לא אמר לך. פתאום הבן אדם חתך. פתאום אין לו מקום. גזר. כן. פתאום לא רואים אותו עם המרצדס שלו. לא, אבל בסדר, בוא לא ניכנס פה לעניינים אישיים. אז יצא שאני מבלה כאן את הלילה לבדי, בעיר הקטנה והמרוחקת. כל הסוף שבוע, וואו. ששום דבר לא יכול לקרות בה. אוקיי. רק רגע, שרון, אני כן יכול לדווח. כן. כי אני עומד על כיסא כתר. אוקיי. מצית פנימה לתוך ביתו של רומן זדורוב. לא, לא יפה. שהוא ככל הנראה. כן. הרוצח של תאיר רדה. במקרה הזה אני לא יכול לתקן אותך. הפעם אני משתמש בכחול הנראה, בצורה מדויקת. אתה ראית, אני שותק. ככל הנראה. כן. כן. לפי בית המשפט, אתה יודע, זה לא בדיוק המצב. רגע, רגע, שרון, אני כן יכול לדווח, כי בשלב הזה, הרומבה, כן. הרומבה של משפחת זדורוב, רומבה זדורוב, לא. עושה דרכה לכיוון הדייר החדש בבית, והנה רומן ניבל. אל תעת, כל זה מהחלון. רומן ניבל, כמו ילד קטנטן, התחיל לצעוק, מה זה זה? זה רובוט מהעתיד. לא, אל תגזים. זה רובוט ככל הנראה מהעתיד, כמעט נתן לי שיבה תוך הראש. אתה באמת שמעת שהוא צועק ככה, שזה רובוט מהעתיד? הוא צעק ברוסית, שרון, אני תרגמתי. דקה אחת, שרון, אני כן יכול לדווח שרומן הכריז כרגע, אוקיי. בלאט אני רעב. טוב, אתה בסדר. מכיוון שאין מצרכים בבית, כן. נראה שככל הנראה הוא אומר, לא נאכל עד מחר בבוקר. זה מה שהוא אומר, וכל זה תרגמת סימולטנית מרוסית. אלא אם כן תומצא באורך פלא אפליקציה, הוא אומר, לשילוח מזון ישירות ממסעדות, כך הוא אומר. זה מה שהוא אומר. דבר שקשה לי לדמיין, כן. הוא אומר, שהטכנולוגיה מאפשרת, הוא אומר. אתה ברור לך שהוא לא ישב בסינג סינג, נכון? והנה, בשלב okay. הזה פונה אליו אולגה ובידה סמארטפון, כן. אפליקציית וולד. מה הם הזמינו? בוא נראה, אני אגלה לא, בו, לא משנה, כל... כחול אני אראה חצי שעה, נגלה כן, מה הם הזמינו okay, אז זה לא מהאפליקציה וולד. אז זה לא כזה דחוף, תעדכן אותנו כשזה... רגע, רגע, רגע. הלו. אני כן יכול לדווח, כן. שנכון לשעה הזאת, רומן הכריז שהוא משועמם. ממתי מכריזים דבר כזה? הוא אוחז בידו בשלט הטלוויזיה. כן, כן, כן. שחרר הנחה אל האוויר ואומר, בסוש, הוא אומר. ככה הוא אומר? בסוש, אתה בטוח? ככל הנראה אין מה לראות בטלוויזיה, כנראה על אצל לחכות, הוא אומר, ליום אחר. כנראה. שבו יהיו תכניות יותר מעניינות אותי. אותו רומן זדורוב. נראה שהלילה אצטרך להסתכל על המעברת תקרה, עד שיהיה מאוחר מספיק כדי לישון. טוב, ברנו, אני מבין את הדיווח הזה, תודה רבה על הדיווח. לעצום עיניים ולספור ראיות. כן, כן, אין מספיק אבל, הוא לא ירדם. רגע, רגע, שרון, הנה היא מגיעה אשתו, מעבירה את הטלוויזיה למצב יוטיוב. יוטיוב, אתה אומר. כן, ושמה לרומן סרטונים של כלבים משתובבים בדשא. לא, בוא, ברנו, בוא, אתה... רומן מוחא כפיים, נקרא מצחוק, שרון. הוא נקרא מצחוק? הנה, הוא אומר, מה זה? ככה הוא אומר. כן, תראו איך הכלב חבר של החתול, לכאורה אלה שתי חיות שונות. לכאורה. אחד ממשפחת החתולים, אחד ממשפחת הכלבים. ברור, ברנו. למרות זאת מצליחים כחול, אני אראה להסתדר. כן. זו השראה בשבילי רומן זדורוב, כן. הלא רוצח. הלא רוצח. הוא אומר, הוא חוזר, אומר, אני לא רוצח. את כל זה אתה מהכיסא כתר, שכנראה כן. עשוי מפלסטיק, דרך החלון אתה הנה, רואה. הנה, הוא מסיט את המבט לכיוון הסרטונים המומלצים, מזהה סדרה בשם צל של כחול הנראה לא, אמת. לא, אל ת... הנה, תוך מספר דקות הוא מוצא עצמו נשאב לסיפור. גיון, הוא קטן, הוא די אומר, הוא די שאוף כבר. הוא אומר, אני מרגיש שאני רוצה לצפות בכל הפרקים של הסדרה ברצף. לוואי והייתה מילה שמתארת פעולש כזאת, הוא אומר. הלוואי שהייתה מילה כמו בינג' למשל, כן. נו טוב, נחכה שבוע עד שרת הפרק הבא, כך רואים סדרות. ככה היום רואים סדרות, אין מה לעשות. אני כבר מת לדעת איך זה ייגמר, הוא אומר, ומי הרוצח. ככה הוא אומר. לדעתי, אין סיכוי שזה הרוסי. ברנו, רד מהכיסא בבקשה. ככל הנראה. ככל הנראה. אני לא מאמין שהוא מתבטא ככה, אם אתה שואל אותי, אבל בכל מקרה, הרעיון שלך איתו בטלוויזיה היה באמת תודה רבה. תודה מופה, לך. תודה. כאן ברנו, סליחה, כאן ברנו כחול הנראה טגניה. טוב שאתה מדייק. רמת הגולן, ישראל, העולם. העולם. טייכר זרחוביץ' עם שון ורון. לא, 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 לא. אנחנו לא נכנסים לעניינים של התיק. לא, לא, לא. לראיות לא ניכנס ולו לרגע.